חלק שני. שלוש אחרים. חלק שלישי. עבדנו על הרבה. 5 שניות. אוקיי, אז בנות, מתחילים. יש! בנות, תירגעו. אתם תהיו כאן. סליחה, אנחנו באנו כאן, זה היה שאת. מה נעשה בלילות לפעמים? למרות לפעמים לישונים הסוסים. באמת? מי הילדה הכי מתקדמת? עדיין לא ראינו אתכם ברחובות. לפי מה שאמרו לכם. אמרו לנו יש דניאל. ומי אחרי זה? נוגה. ואחרי זה? ויאנה. אולי דניאל. היא טובה מאוד. בנות. בנות, תעמדו אחת על יד השנייה ודברי לכם את הסוסים שלכם. אנחנו לא זוכרות מה של כל אחת. האמת שגם אנחנו לא. פשוט נחלק לכם סוסים. יש כאן 4 סוסים. טוב. כן. מה משחקים אבל? הם משחקים? שאתם יודעים לחול. לא, הם גם. הם יודעים לעלות, אבל הם עדיין לא יודעת לחול. דניאל יודעת להתחיל ללכת. עדיין לא. לא, עדיין לא. גם לא. כן, אבל בנות, אני מבקשת על שקט. טוב, בנות, אנחנו נתחיל, בנות, בסדר? תגדלו כבר יהיה לכם משפחה. אוקיי, בנות, תראו יכולים. אני מוכרת בלי מקף, אבל אתם אני לקחתי יחסי אחת עם זה. אוקיי, אז למשל אני אקח את זה. זה שזהו. נכון. שכחת מלכה. זה בן. וקוראים לו זמבור. אוקיי, בנות, הראיתי לכם על זמבור. ואני אביא לכם גם ככה. המושלם. זמבור. המושלם. זמבור. המושלם. טוב, אז זוהי, אני אעזור לך לעלות. כי בהתחלה זה די קשה. טוב מאוד, זוזו בבקשה. בואי תעלי עליי, ולעלות על הרגל, ועלית. לא, נפל. לא נורא. עוד פעם, יאללה, תנסי. תלכי. כל הכבוד, זוהי. יופי, הצלחת. זוהי, רוצה שנהיה חברות? כן. אמורה, אנחנו בחברות. אוקיי, בנות, עכשיו בוא נסביר אתכם את הגדולה. אבל למה לעזור? אני גם מורידה אותך. בוא נראה אם אתם שמות את המוקף, נכון? כל הכבוד. תעשי. אמרו לי שלליאן אמרו לעשות מיוחד, היה לו. זה שלי. וגם לנוגה. נוגה, בוא נראה שכתוב. לא. בנות, רגע אנחנו מחליפות סוס. נכון, כי זה באמת לא הוגן. בנות, אמרתם שהשלמתם. לא, זה לא הוגן. טוב, שמתם? כולכם?
מה? רוצה שנהיה חברות? כן. ליאן, אבל אני לא זוכרת. רגע, תעשה רגע. ומי תומך לך? אתה יכול להראה, אני רואה את זה חברה מאוד טובה שלי. חברה הכי טובה שלה. אנחנו עושים כמעט החלפים שקמים בגמר. בנות, בבקשה לדבר על דברים כאלה. בנות, אני שמע לכם דברים. מה שאומרת שדוגה ונהיה חברות טובות וככה לא נגובר עליהם. מה? לא מדויק בו. בנות, עכשיו תלכו לדברים אני אלמד לכם הרבה דברים. עשינו בשביל 3 שעות. ואז אחרי זה יש הפסקה. אבל הן מתקדמות ולמדת יותר נכון. כן, אני עשיתי כדי 3 שעות הם רצו רק שעה. מי? שעה מביכות רק שעה. מי רצה את זה? שעה מביכות. אני רציתי שיהיה לכם 3 שעות כמה שתתקדמו יותר מהר. יש. עכשיו כמה זמן כבר אני יודע לכתוב ממש טוב. זה 10 שנה? השנה אתם כבר תלמדו לקרוא ממש טוב, בדיוק. נכון, כי אנחנו כבר נהיה הרבה פעמים, ולא רק פעם בשבוע. נכון, זה יהיה כל יום. עוד חודש נדע? כן, תדעו לקרוא אותה ממש מהיר. אוקיי, אז בנות, אני אראה לכם משהו כל אחת תתחיל, כי קודם זה לא היה כזה ברור. אוקיי, אז זוהי שלך זיבורות. אפשר לעבור על זה. כן, עוד רגע. או ליאם, זה השם שלך, קוראים לו בילבי. אולי פשוט תגידי, נוגה זה רציתי להסתגר! גיבור! גיבור! לא להגיד לו את זה, בנות, אומרים לו פעם אחת. מי אמרה את זה? זוהי! למה? היא מנשינה אבל. בנות, די. סליחה שהנסנתי. סליחה שקרה. בוא נראה אם אתם זוכרות איך קוראים למדריכה שלכם. ליסה? נכון, בנות, כל הכבוד לכם. אבל רגע, זה לא קבוצה קודמת, את יעל. נכון. בוא נראה. מה? בן. אז לקרוא לקבוצה שלנו בכל מדריכה בוחרת שם הקבוצה יקראו לנו הבנדריות. אתה יכול לקרוא לנו בקבוצה של הסופי. להיות פרטי. טוב, בוא נתחיל עם זוי. למה היא תמיד ראשונה? בנות, מה קרה להורים שלה? ההורים שלנו נפתחו, טוב לכם? אוי, ולנוגה? הם טבעו בים. אבל מה אתם טבעו בים? הם ההורים כזה הלכו לפתח. ההורים שלך הלכו למשרד. אז הם כבר הלכו בכלל לא, חטפו אותם. אוי, נוגה, זה משתנה. באמת די, ההורים שלי נרגעו. אבל שלה גם נשתפו וגם נשתפו. וגם הרגישו. טוב, בוא נראה. בנות. שמות אהבות את כולם. בנות. אוקיי. זוהי, תתני לו מכה קטנה עם מעקן. עוד מכה, הכי חזק לטובה. וואו, הוא התחיל ללכת. רגע, אני אבטח את הצד שלי שיהיה לי יותר קל. מה איתנו? אתם אחרי זה, אחרי שאני אעשה. אוקיי, תתני לו מכה קצת יותר חזק. את מזהה ממנו? לא כל כך.
פשוט. מי? זוהי, לא, הרצה. לא, זוהי, סבתא, נכון? אוקיי, זוהי, בוא נראה, מה אתם עושים? טובות, ליאן תתחילי. אתה עובר לרום ומשך קצת אחורה ומשך קצת למחור. כל הכבוד! לי לא יש מה להגיד! את תהיי ראשונה בפרק הבא. את אומרת, אני, אריאל, ואני נוגה, שלישייה. אנחנו אפילו את השלישייה למדנו ביחד. טוב, בואו נראה איך אתם שמים. אוקיי, גזז! לא, בנות, תרגעו, את לא יודעת לרדת אותי, בלי! נוגה. הבנות התאומות רוצות אותה. יד? ואריאל. יש כמה זמן לרדת? כן, מה קרה יד? ירד גבוהה. ירדתי, סליחה, הם חיים לזיבלת. בנות! אתם מגורשות. תשאיר חלילה. זה לא כן. זוהי, את יכולה להישאר וגם את יכולה להישאר. רק אריאלו? נכון, אריאלו היחידה. אני יכולה לעבור לחוג שלך? אריאל, את עובדת שיעור. נכון. את רוצה לעבור איתה? אבל אני רוצה לקרוא אותה. אולי זוהי תהיה כמה מקום אחר. לא, אני לא בסדר, בסדר. אז תביאי עוד אחת. בבקשה, תביאי גם לתרגל. טוב, ציור רביעה. אני אביא כאן שש. אוקיי, תקריאי, זאת הספר. אני אביא לך אני אביא לך חוקה. רגע? רק אומרת שתצלח כרצה לתזלורת כי נוגה עברה. נכון? כן. טוב, בוא נראה. נוגה, עדיין לא ראיתי אותך זזה, אז אני אשמח לראות אותך זזה. בנות, את ההורים שלי אמרו לך או מדריך עצמי. את יודעת ללכת, בוא נראה אם את יודעת ללכת. תני אותי רגע, תני לי לבד. אוקיי. עקב. בנות, נוגה, בוא נראה את החולקת קצת יותר. רציתי לבקר. כל הכבוד, הלכה לך ממש נתנה. כל הכבוד. אנחנו יודעת. רק אני יודעת איך מתחילים לראות. זה יוצא של החוצר בדרך, נכון? מה? זה של החוצר. כן, תדע מה לראות. טוב, אז בוא נראה אותך. אריאל. בוא נראה אותך אוכלת. באמת, אני יכולה להשתתף? היית אוכל. מה נעשה? פשוט, את יודעת לרדת כבר? לא, אני לא יודעת. אני רוצה להמשיך קצת
מחצית, זה נראה טוב. תראה, נכנס כל כך קטן. אבל היה יותר רנגות קודם, נכון? עשיתי משגע, ריינבואו! ראיתי אותה, תן אותו! ריינבואו כבר יכול. כל הכבוד. לא, אני אקרא את הפייס. מה קרה לזה שלי? אמור להסתגר. כנראה אולי קצת רע, אבל נקרא קצת הכל. או שהוא עבר כיף טראומה. אני אביא אוכל שעשיתי בשבילכם. זה שלי. עוד מעט שגמרנו לשיעור, אנחנו כבר שעתיים בשיעור. והרגיש לי רק אחרי בשעה. בואו לכם שתשמחו מזה. אפשר אבל אחרי זה הפסקה ואחרי זה עוד משהו. רק אומרת, כנראה שלא לעצור. נראה את ההפסקה, נכון? טוב, הפסקה ולא. עשינו לכם כבר גם עשו. אז אני אחכה ולראות אם תחרות קצת. נו, זה תפוח. ונראה את זה תפוח. זיברה. אתה רואה? מה הוא לך? זה תפוח. נקריה? כן. אבל עשיתי גם רוצה תפוח. אני אביא לו ללמוד אוכל. עכשיו לעצור רק לספק עם החול. ועוד מעט לבחור וזה עושה רק עוד מספק. ובואו נשמע. אפשר עוד? כן, אני הבאתי להם עוד אוכל. אז רק גם בצלמי זה פתאום באמא רק כזה ספק. כן, מאוד אוכלות. בוא נראה אם אני יודעת לעצור אותו. עצור אותו שרנו אותה עצור. אוקיי, ולמשוך אחורה כל הכבוד. נועה. נכון, זה תגידי. עוד מעט אתם תלמדו. שלח סיבון. אפשר מה? אני יכולה הנה אותה. קוראים לה רוני. רוני, אנחנו חברות, אפשר את הסוסה שלך בבקשה? אבל זה היה אישוש. אני אתן לך את שלי. ילד, רציתי לשחזר. אמרתי לך, אנחנו מכירות טוב, יודעת את הטוב. אז בסדר רוני. ביי. זוכרת את מה שקרה מסביב שהארגנים תסתה לנו? בנות בבקשה לבצבץ רק בהפסקה. אבל עכשיו הפסקה. אבל אנחנו באמצע שיעור אנחנו. עדיין הם לא יצאו להפסקה. אז בואו נוכל לא בינתיים בנות. בואו. את רוצה קצת לספר שאפתנים? אני רוצה לעשות הגיטה. אני נראית סופה ממש יפה. טוב. ואני יודעת, זה לא נתנו את הסוסות שלכם לנוח. נכון, צריך לתת להם. אני אטפח אותך. אני גם מטפח. אני הכי אוהבת בשביל אני לא אוהבת את הסוסה שלי. אני אוהבת את הסוסה שלי. אני אוהבת את הסוסה שלי. וליאן, את אוהבת שלי? נוגה, את
יכולה, ראית רגע? אני חושבת שתתחלי מתי אני הולכת להתחרות מחר. את יודעת כבר לדור, אז מחר את הולכת לדור ממש מהר. וכן, אני יכולה להתחרות לתחרות? כן. את יכולה לבוא לך 3 פעמים. אני יכולה ללכת רגע? בנות, מחר יש לך... לא! בואי רגע, נוגה. מה? טוב. בנות, לא, עצמי. בנות, מחר אני מתחרט! גם אני? לא. אבל את יכולה לבוא לתפוס. אבל לא מתחרטו אותך. אני הולכת מחר להתחרות ולהשיג מלא גביעים. ועכשיו בדרכה של דור אולי אם אני בדרכה של נועה תגיד שגם אני מתחרת. אם אתה תחים בוא נבדוק. נראה לי תחים בענות אני שנייה הבאה. טוב, זה טוב. בענות אני שנייה הבאה. טוב. גם את רעיינה. אי אפשר שבאת שלחת להתחרט. למה? ילד לא מוכנה לזה. אבל הם עמדו ביחד עם תאומות. אבל התקדמתי. גם אני. די, אני לא יכולה, די. אפשר אולי לפחות נאות העברות בקטע שלי או שזה מגזר? 5 בנות בקבוצה? כן. את מדריכה מסוימת, את תצליחי. יש, אולי. אני, וליאן, החברות הטובות, ואריאל ונועה החברות הטובות. אני הולכת להביא את הקופים מהבית. ואת מספקי? לא, זה לא מספקי. זה לא מספק אותך? לא. אוקיי. הבאתי עוקף, אני אביא עוד עוקף למקרה. שעוד מספק. ריאנה! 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 כן. אכפת לך לעזור לי להביא את הדברים? ככה אומרת, עכשיו אני אראה לבטוחה. את יודעת, אמרתי, נכון? כן. יאללה, חוזרים! שתדעו בנו שמסתנן לפעמים הכל מדי פעם. אמורה, סליחה שהלכתי בלי להודיע. יאללה, ביקשה עזרה. הכל בסדר, אפילו תקבלי כוכב. אני תקבלי כוכב! כוכבי! בנות, מי רצתה לעבור לקבוצה? נועה? נועה! את הולכת לתת אותך די מריאלה בסטיסנה. ייי! בואי לי. ייי! זה למקרה שעוד ידעתי צלרת. בטח. וביקשת כזה פחות? ייי! מרק. בבקשה. אני דקה הולכת אותי. אני שנייה חוזרת. אוקיי, ממש לא. אני יודעת כבר על אותה. אני חושבת טוב ככה. בבקשה, בנות. תתכוננו, ותתכוננו תחרות בטיול. אבל אנחנו עדיין לא בטוח. פשוט תפתחו את זה לכך. אמרת לך, תתקעת. תמשיכו, יש לנו 3
ריינבואו, ריינבואו, ריינבואו. רגע, כן. בכל קבוצה לפי אלף האמורות שלנו. ומה הקבוצה של כל אחת? טיטו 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 טיטו. זה השם? מעיין! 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 היא תחסוס פרע, אתה רואה לך בלי אותך, נכון? נכון. ווינה! אני מעיין, אני צריכה אותך. לא. בסדר. אני באה. אני באה. ואני יכולה? לא בנות. אוף. אני עדיין עושה. את תעופי מהחוג. סליחה מורה. אני כועסת על ההורים שלי שעזבו אותי. זה לא אשמתם. אז אשמת מי זה? זה אשמת החיים, טוב? יהיה לנו גם פסיכולוגים? כן. כמה בנות באות לעזור לי, אוקיי? אוקיי. תחזיקו את זה, תחזיקי גם את. אפשר תוך כדי לדבר. בנות, אל תדברו. אבל זה משהו שאני גם צריכה להגיד. בנות! לא! טוב, נו. תקשיבי, יש לי בעיות. ואני לפעמים לא מצליחה, ואני מצטערת אם אני לא תלמידה טובה. אני מצטערת אם אני ילדה רעה. את לא ילדה רעה, את הכי מצטיינת פה נוגה. אמא שלי תמיד אמרה שאני לא ילדה רעה, אבל אני ילדה טובה לה. ואני ילדה טובה. ורק צריך לעזור לי. נוגה, את תקבלי הרבה פרסים בתחרות הזאת. אבל אני לא יודעת, זה הכי מקסים. הייתי מאוד שמחה, ועדיין קצת טובה. בנות, פשוט בואו, אתם תלמדו הרבה טוב בחיים האלה. מה, גם לך זה קרה היום? ההורים שלי מתו מתי שהייתי אפילו תינוקת. וסך. תינוקת? לא ממש, בת כמה, בגיל שלכם. או תינוקת. בערך בת שנתיים. בערך בגיל שלנו, חצי שנה אחרת. נראה לי שכן. כמו השיר. יואו. בנות תלמידי, אני רוצה לראות את כולם במקומות שלהם. תבדקו את הדברים שלכם. זה לא בכוונה. בנות, פשוט תירגעו. זה בסדר, תלמידי פעם, אני לא יכולה.
כן, אבל די בבקשה. אני שמה לפה 2 כאלה. הנה, שמתי סנטר. אבל יש גם תחליטי. יהיה לכם. באמת? ומה כל הקבוצות עשו? הקבוצות עדיין לא כל כך מתקדמות. אז אני פשוט אתן... סליחה. ואני פשוט אתן להם גדולות, ומדי פעם אני אעבוד את זה. מה את מפחדת לעשות? בנות, בואו בבקשה. בנות, מי על וליל? אני על שוקו. מי על וליל? אני על וניל. מי על פפיון? אני. מי על בלבול? אני. ובגלל? רגע, יש שוקו ובליל. יש קבצ'וט? כן. באמת? ויש גם אבא שלי? כן, ברור, אבא שלי זה מפתחות. אוקיי, אז אני אחלק אותי לקבוצות של 3 טוב, אבל אתה חוזר אפילו התאומות שפחות נפרדות. זה קבוצות אחרונות. יש לה תחרות.